דובי דובי שובי דובי דה דה, אני בשידור, אני בשידור, אני סתם, אני אשחק עם חבר דמיוני, אני בשידור, אני בשידור, כאילו יש טכנאי סאונד שהוא בודק אותי ואני שואל אותו, תגיד, אני בשידור, אני בשידור. שמעו נשימו, נרשמנו להקום סוף סוף, איזה כיף. שני שירים הולכים לצאת בקרוב, אני מעדכן עכשיו, זה עדכון, עדכון חם מהשטח. כן, כן, עדכון חם מהשטח. יש שיר אחד שנקרא Ain't Telling You No Secrets. זה שיר באנגלית, שיר בלוז של הג'ומבר. ואנחנו מנגנים שם עם כל החבורה, מוזיקת צקלידים, דני שפיר התופים, איתן פישר בס. השיר הזה יצא בקרוב. זה מה שנקרא במגמת הבלוז. במגמת השיר העברי. יצא שיר בקרוב שנקרא Glory Moment. שיר, שיר. קצרה היריעה מספר כרגע עליו. אז זהו, ממש בקרוב. אולי אפילו עד סוף השבוע יצא השיר בלוז. יש לנו עוד את הקליפ של השיר העברי. ואני מתרגש. מתרגש, באמת מתרגש. אז עקבו אחרינו. אתם מוזמנים גם להצטרף ל... איך קוראים לזה? לצ'אנל. צ'אנל. לערוץ של היוטיוב. לעשות סאבסקרייב. סאבסקרייב, להירשם לערוץ. ואז לקבל ישר למייל שלכם כל הודעה על העלה החדשה שיש בערוץ. ונאמר, אוי. אז להתראות, שיש שבוע טוב. ניפגש בקרוב. אוי.